שיטת הגודה פשוט שינה את חיי. קסם התרחש והתחולל בחיים שלי. היה מאלף באלף ומאלף בעין. חוויה מטורפת, זה משנה חיים. חוויה ממש מדהימה, באמת. החיוך הזה לא היה לפני כמה חודשים. הייתי במקום שהתמודד עם תחושות של טראומה, פחד, עצב, שברון לב. ההליך העמוק שעברתי מאוד משמעותי. למדת אותנו מנגנון כל כך חשוב, נכנס לחיים שלנו בצורה קבועה, שיפר את כל החיים שלנו, את כל איכות החיים שלנו. אני יכולה להגיד שהיום תחושת הערך שלי כל כך גבוהה היום לעומת מה שאני הגעתי. אני במקום אחר לגמרי. השפיע עלי על היום-יום. לקחת ממנו הרבה מאוד חיוביות. לבית, לילדים, למשפחה. מקרינה הרבה דברים ממה שאני לומדת פה. חוצה, אני חושבת שזה משפיע עלי ממש על כל יום. כל שיעור הייתי חוזרת הביתה נפעמת מהמידע. אני עברתי תהליכים פנימיים עמוקים. כבר בשיעור הראשון אני ידעתי שזה בדיוק מה שאני צריכה בחיי. התהליכים הם תהליכים כל הרובדים. תהליך פיזי, רגשי, רוחני. זה פשוט דבר יוצא מן הכלל. מה שיפה בשיטת הגודה זה שאתה בא אולי ל10 מפגשים. כל מפגש אתה יוצא עם כלי שאתה יכול ליישם אותו לאותו שבוע, בשבוע אחריו, שבוע אתה מתחזק ואתה מבין שהכל תלוי בעצמך. כל הדברים המאוד מאוד מעניינים ומרתקים שקיבלתי, אני מעריכה ואני כבר לוקחת ומשתמשת בהרבה מאוד מהדברים בחיים היומיומיים לגמרי. כל כך הרבה כלים איך להתמודד עם דברים ביום-יום. אתה יכול לקום בבוקר ולשנות את התדר שלך בשתי דקות ולסיים את הטקס בוקר אחרי שעשית קצת מדיטציה והבנת בדיוק מדויק מה אתה רוצה לאותו יום. תודה שזה קרה. הרבה אנשים שהייתי ממליצה להם לבוא לקורס כזה, אין בכלל ספק. מאוד מומלץ. אני ממליצה לכל אחד לעבור את החוויה הזאת כי זה משנה חיים. אז תודה.